הצרות בבואינג פשוט לא נגמרות. חברת יצור המטוסים מתמודדת הבוקר עם התרסקות או פגיעה מכוונת של מטוס מתוצרתה, מקרה שלישי של פגיעה בדגם 737, עמוס נוסעים בתוך קצת יותר משנה. עקרונית, כל עוד לא הוכח שזה בעיה או כשל במטוס עצמו, אז אין לבואינג בעיה. זה מה שהם ינסו לעשות. מהר מאוד להעביר את זה למגרש של האיראנים. עוד מוקדם לקבוע מה קרה, אבל הנזק לענקית התעופה כבר נגרם. הפעם יהיה לה גם קשה יותר לנקות את שמה, כיוון שתתקשה לשלוח מומחים מטעמה לחקור את התאונה על אדמת איראן. בואינג אמורים לחקור תחת הסמכות של רשות החוקרת האמריקאית. אם האיראנים לא ייתנו למשלחת מבחוץ להיכנס לחקירה, יכול להיות שאו שיכפו חקירה בינלאומית, או שיעשו במקביל חקירה בינלאומית על סמך ממצאים אחרים. המטוס שהתרסק הלילה בטיסה אזרחית רגילה בטהרן ביקר בנתב"ג רק לפני 3 שבועות. כך נראה הלילה בנתב"ג מטוס זהה מאותו הסוג שהתניע מנועים עם נוסעים לקראת ההמראה. בנה זה נגמר טוב. A stunning announcement from the FAA. New evidence begins to show a connection between Sunday's airplane crash in Ethiopia and the Lion Air crash 5 months earlier. המשבר בבואינג הביא לפיתוריו של המנכ״ל דניס מלינברג לפני כשבועיים ועורר שאלות קשות עד כמה הפיקוח על העבודה בחברה שומר על הסטנדרטים שהיו בעבר. We hold ourselves to the highest standards of safety, quality and integrity in our work because the stakes could not be higher. It demands the utmost excellence. מטוסי ה-737 בחמת התדגמים מיוצרים משנת 1967 ועד היום. זה מטוס הנוסעים הסילוני שיוצר במספר הרב ביותר של עותקים בכל הזמנים. יותר מ-10,000 מטוסים, יותר מ-4,000 טסים בכל רגע נתון בעולם. מחיר המטוס בין 70 ל-110 מיליון דולרים לפי תת הדגם, ולכן הנזק התדמיתי והכלכלי לבואינג עצומים. הם מהר מאוד יצאו עם הודעות שמוכיחות לדעתם שזה לא מדובר בתאונת מטוס עקב בעיה במטוס, אלא שזה מדובר במשהו חיצוני שפגע במטוס. על פי הערכות יעשו היה לשלם סכום עתק של כ$10 מיליארד על פרשת המקס, שגרמה לנזק עצום והעלתה שאלות כבדות משקל על תכנון והנדסה לקויים. בין אם זו התרסקות ובין אם לא, מדובר בנזק תדמיתי עצום.